בין כל כך הרבה חברים כאן, אז אני מרגישה נוח להתחיל בגילוי נאות, לא של איזה חברות תרופות, אלא בגילוי נאות שכולם יודעים אותו, שגם אנחנו התחרנו על המענק המאוד מכובד הזה, כי אין מה לעשות בכל העולם מחקר שווה ערך לתקציב, וחבל שכך, אבל מבחינת הבשורה שהפסדנו את המענק, אני חייבת לומר ששמחנו שהפסדנו לכם. באמת קבוצה מאוד מכובדת של חברים, של חוקרים, ובאמת נשמח שנמשיך ביוזמה הברוכה שכאן. חייבת גם פרגון לאופר שרצה את המפגש הזה כל כך הרבה שנים, ואני מאוד שמחה שזה קורה ושנמשיך על היחד. וכמו שקורי אמרה מאוד יפה, לכל מרכז יש את הדברים המיוחדים שלו, ואני מקווה שאני אוכל להציג גם את הכיווני מחקר שלנו והכיוונים הקליניים, וגם אותי לימדו שצריך להיות גם ויז'ן וגם מישן. אז יש לנו ויז'ן קודם כל כמקום שהוא מרכז שלישוני, ושהמחויבות שלנו היא קודם כל גם לטפל, אבל גם שיהיה לנו אכפת מהמטופלים שלנו. והמישן הוא גם לילדים עם הלקויות ולמשפחות שלהם, ואנחנו עוסקים, כמו שכבר כמה הציגו כאן, אנחנו עוסקים בכל הלקויות ולא רק באוטיזם. אנחנו עוסקים במחקר שהוא קליני, אבל משתפים פעולה במחקרים בסיסיים עם מרכזים שונים בארץ ובחול. אנחנו רואים את עצמנו כמרכז לכל המשפחה וגם כמרכז לחינוך בכל הנושאים של המוגבלויות, אבל גם לחינוך של האוכלוסייה הרגילה לגבי קבלה של מוגבלויות או לקויות. ואת המספרים האלה כולם מכירים בהקשר של אוטיזם, אבל רציתי להביא גם את המספרים היותר הרחבים של הלקויות באוכלוסייה. יש עלייה כמובן הכי חדה שאנחנו רואים אותה, כי גם מכל מיני סיבות גם יותר נחקרת בלקויות בספקטרום האוטיזם, אבל יש גם עלייה בלקויות אחרות. סך הכל באוכלוסייה אנחנו מדברים על 15-20% מהילדים או מהאנשים בכל הגילאים עם מוגבלות כזו או אחרת, וכ-70% בתינוקות שנולדו פגים. והמספרים לגבי שכיחות של CP, שכיחות של לקויות או מוגבלות שכלית התפתחותית, לא השתנו בהרבה, אבל גם בחישוב של 170 אלף לידות השנה בארץ, ואנחנו הרבה יותר מזה, אנחנו בערך קרוב ל-200 אלף לידות כבר, אז אנחנו צפויים לראות הרבה מאוד מקרים, כמו שראיתם האפידמיולוגיה, אז סביבות 3,000-3,500 מקרים חדשים של ASD בשנה, אבל סך הכל ילדים עם לקויות אנחנו צפויים לראות בכל שנתון 35,000, ואם מחשבים את זה ל-200,000 אז אפילו 45,000 ילדים חדשים בכל שנתון שזקוקים לאיזושהי עזרה התפתחותית. קצת על המרכז שלנו, הוא הוקם ב-1960 המרכז לתסמונת, המחלה שנמנעת, שאנחנו לא רואים אותה, שהיא PKU, כמרכז לפיגור, כך זה הנקרא, זה mental retardation, ולילדים או אנשים עם עיוורון ומוגבלויות שונות, ומהר מאוד זה הפך ממרכז לילדים למרכז לכל הגילאים. ב-1984 הוקם הגן האבחוני שהוא קיים עד היום. מ-1990 הוחל מחקר בילדים שנולדו פגים, ובמסגרת המחקר הגיעו אלינו כל הפגים שנולדו בשיבא, ובהמשך זה המשיך כמרפאת פגים. בהמשך זה הפך, זה כבר לאחר הגעתי למכון, למרכז אליו מופנים ילדים עם מוגבלויות משמעותיות בכל התחומים, ועם העניין האישי שלי והמחקרי גם של החוקרים אחרים במרכז בספקטרום האוטיזם. ב-2006 הקמנו את מרכז קשת, גם אנחנו כמו האינפר טובים באקרונים, אז קשיי שפה ותקשורת, התלבש לנו יפה על השם. וב-2010 זה הפך גם למרכז מידע לתסמונת ה-X השביר, ובחיבור עם העמותה לתסמונת ה-X השביר.
בהמשך פותחו תוכניות שונות של social thinking ומרפאה האחרונה שנפתחה ב-2016, למעשה מרפאה שאליה יכולים לפנות באופן ישיר הורים מודאגים, קצת כמו במיילים שהילד הראתה, אז במקום שיפנו במייל וישאלו, אז הם יכולים לפנות ולהגיד אנחנו דואגים בגלל כך וכך, והצפי שלנו היה שאצל המשפחות האלה שפונות בגלל דאגה כלשהי, חלקם הדאגה היא בגלל שיש אח גדול עם לקות או לקות בספקטרום האוטיזם, צפינו שבמרפאה הזאת רוב התשובות יהיו תשובות אופטימיות יותר מאשר בכל המרפאות האחרות של המכון, אבל מה שאנחנו רואים היום במעל 350 המשפחות שפנו זה תינוקות בין גיל 0 לגיל שנתיים, בסביבות 90% שהתשובות היו הבחנות משמעותיות, והרבה מהן הבחנות בספקטרום האוטיזם. קצת על ההיקפים, אנחנו רואים כ-1,600 משפחות בשנה, כ-90% מהמשפחות נראות על ידי יותר מאיש מקצוע אחד, ויש לנו 100 ילדים שמקבלים טיפולים בתוך המרכז, במסגרת מעונות שיקומיים, גן אבחוני, ותוכניות קשת. אנחנו רואים, וכך היה המרכז תמיד, מגיל אפס וכבר מינוס, בעקבות ייעוצי עובר ופגים, ועד גיל 18 שנים. ויש לכם כאן איזשהו סיכום של, שעשיתי בסוף 2017, אנחנו עושים כל שנה איזשהו דיווח של מה הלקויות שראינו, ואתם יכולים לראות ככה פריסה של המגוון של הדברים שאנחנו רואים מסגרת המרכז. אבל לענייננו של ילדים בספקטרום האוטיזם, אז אם אין לי עדיין את הסיכום של 2018, אני צריכה לקבל את זה, אבל ב-2017 מתוך 1,600 מטופלים, אז היו לנו מעל 600 ילדים עם אבחנות בספקטרום האוטיזם, חלקם עדיין יש בתיק הרפואי שלהם אבחנות ישנות, אז אתם רואים גם את ה-PDD ואספרגר, אבל המספרים הם מעל שליש או קרוב למחצית כבר מתוך הילדים שפונים למרכז, זה בגלל הבחנה בספקטרום. יש לנו 130 עובדים מכל מקצועות הבריאות וגם החינוך, החינוך המיוחד, ואנחנו עוסקים בעיקר, הליבה היא ליבה קלינית, אבל גם נושאים מחקריים שעוטפים גם את הליבה הקלינית, אבל גם של שיתופי פעולה ב ממצאים שונים, כמו שתראו בהמשך, שהם נדירים, ויש מרכז מסוים בעולם שעוסק בדבר הספציפי הזה, וגם בכל הנושא של חינוך ומרכז מידע לתסמונות שונות. ובהקשר של התסמונות, אנחנו עוסקים בתסמונת ה-X השביר, אבל יש לנו עוד כ-10 תסמונות נדירות, שנק 3, ומה שנקרא פילן מקדרמיד, פוקס פי-1, והרבה תסמונות נדירות אחרות שחלקם הם רק בשם של האותיות של הפגם הגנטי. עדיין לא מצאנו את הילד עם ה-ADNP, אבל אנחנו משתפים פעולה עם כל המרכזים בעולם שמחפשים תסמונת גנטית נדירה בכדי להביא או לאיזשהו שיתוף פעולה במאפיינים הקליניים של הילדים, אבל בעיקר בפיתוח של תרופות במסלול הגנטי. המקום הכי רחוק נמצא בתסמונת ה-X השביר, אבל גם בתסמונות הנוספות של פילן מקדרמיד ופוקס פי-1, וגם ב-ADNP זה כבר נמצא במקום של החיפוש של התרופה במנגנון של הפגם הגנטי, אז אנחנו שמחים כשאנחנו יכולים לזהות את הסיבה המאוד ספציפית הגנטית לאוטיזם, בכדי לכוון את המשפחות לכיווני מחקר האלה. לפראג'ל X אני קצת אדבר בהמשך, כי שם המחקר כבר נמצא יותר רחוק, כבר בשלבים של פייס 2 ופייס 3 של תרופות שונות במנגנון הגנטי. התחומים האחרים שאנחנו עוסקים בהם זה מחקר של זיהוי מאפיינים מהעובר, שאני עוד קצת אדבר עליו בהמשך, מחקרי פגות, אנחנו מחפשים ביומרקרים שונים לזיהוי מאפיינים של אוטיזם, סימנים מוקדמים, כמו שאמרתי במרפאות תינוקות, הרבה מהתינוקות מזוהים סימנים מוקדמים או עם רד פלגס לאוטיזם, אנחנו עוסקים בבדיקה של התערבויות שונות, כולל בדיקה של ההתערבות בשיטת קשת למול שיטות אחרות.
מחקרים פרמקולוגיים שאני אכנס רק לאחד מהם, ומיזם מאוד יפה מבית חולים מאונט סייני של מחקר וליווי קליני של משפחות באמצעות משפחות אחרות שכבר יש להם ניסיון ויכולות ללוות משפחות. זה מיזם בינלאומי, שיתוף פעולה במרכזים שונים בעולם, ואני לא אדבר על זה יותר מזה, אלא רק אציין את הזכויות יוצר על הלוגו, שזה הבן שלי, אז אני מאוד גאה בזה. וקצת על הכיוון הזה של השונות באוטיזם, זאת אומרת, לכולנו, וכבר דובר קודם, אנחנו רואים ש יש מסלולים שונים מבחינת הסימפטומים, בנים בנות, מבחינת הכיוון ההתפתחותי והלקויות הנלוות, וגם כמובן שונות מבחינת האתיולוגיות השונות שאנחנו מזהים לפחות בחלק מהמקרים. בעבודה שעשינו בעבר בשיתוף עם המרכז שעבדתי בו בארצות הברית, ניסינו לאפיין את האוכלוסיות האלה בצורה שאנחנו קצת מאפיינים את האפילפסיות כאוטיזם שיותר אידיופתי, שאנחנו פחות יודעים לזהות את הסיבה, אוטיזם שאנחנו חושדים שיש סיבה אבל לא מזהים אותה, ואוטיזם שהוא סימפטומטי שאנחנו יודעים בוודאות שהוא קשור לסיבה ספציפית, איזושהי תסמונת גנטית. ואכן מצאנו בין הקבוצות האלה שיש הבדלים בין תת קבוצות על פי האתיולוגיה, האם היא קיימת או האם היא המשוערת, ומה שגם זיהינו שבקבוצה של הפגים הם התנהגו הרבה יותר כקבוצה האידיופתית מאשר כקבוצה הסימפטומטית. העבודה הנוספת שגם קצת מפצלת בין הקבוצות היא באמצעות מרקרים ב-MRI בשיטה נוספת שנקראת MR ספקטרוסקופי, שבעצם מזהה מרקרים שהם מרקרים יותר ביוכימיים. אז קודם כל זיהינו שונות בין האוכלוסייה של ילדים בספקטרום האוטיזם לבין אוכלוסייה של ילדים טיפוסיים. אגב, הם עשו את ה-MRI מגיל 6 ללא הרדמה, ועם שיתוף פעולה מאוד יפה, שהם קיבלו פרס לתמונה של המוח שלהם ב-MRI, וזה הספיק כדי לקבל אותם מאוד מאוד רגועים. ואנחנו, סליחה, אני אחזור רגע על השקף הזה, ובנוסף הילדים שזיהינו עם ההבדלים באוכלוסייה, אז התאפיינו בהמשך קבוצה נוספת מאוד נדירה של ילדים עם תסמונת של חסר קריאטין, אתם רואים זה הפיק הזה, ובהמשך זיהינו ארבעה ילדים בארץ, כבר פורסמו עבודות קודם, פרסמנו את הילדים שלנו עם תסמונת של חסר קריאטין, שלפחות בחלקה היא ברת טיפול באמצעות תוסף של קריאטין, לכן הזיהוי שלהם מאוד מאוד חשוב. מבחינת האתיולוגיות, הזיהוי של אתיולוגיות ספציפיות, אז כמובן שכולם יודעים שיש הרבה מאוד אתיולוגיות גנטיות, אבל יש גם אתיולוגיה מאוד מאוד גדולה סביבתית, שזה כל הנושא של הפגות. יש ביני לבין חוקרים שחוקרים את הנושא של הגנטיקה קצת ויכוח, כי לדעתם גם רוב התינוקות שנולדו פגים, הריסק שלהם לאוטיזם הוא בגלל גנטיקה ולא בגלל הפגות עצמה. אני כנוירולוגית, אני חושבת שזה יותר הפגות, אבל יכול להיות שמדובר באיזשהו דאבל היט. אנחנו יודעים את הנושא של גיל האב, ההשפעה של גיל האב, גם אנחנו תרמנו איזושהי עבודה לנושא הזה, על ההשוואה בין גיל האב במשפחות בספקטרום האוטיזם לגיל האב במשפחות עם ילדים עם ADHD, ומצאנו שכמובן גיל האב הרבה יותר מאוחר בקבוצה של הספקטרום, של ההורים לילדים בספקטרום האוטיזם. ואת הנושא של ה-X השביר בא קצת לדבר על בכלל כל המוטציות הגנטיות והשונות הגנטית במשפחות שונות. אנחנו יודעים שאומנם רבים הילדים, והיום ב-DSM-5 בספקטרום האוטיזם מאופיינים 80% מהילדים עם תסמונת ה-X השביר, לפי DSM-4 הם אובחנו בערך ב-40%, אבל היום זה כבר הפך מתסמונת שבעבר הייתה מוכרת כההולמרק של מוגבלות שכלית יחד עם דאון סינדרום, לתסמונת ש
מתאפיינת בעיקר בספקטרום האוטיזם, יחד עם קומורבידיות של מוגבלות שכלית, של בעיות התנהגות וכדומה. והעניין שלנו בתסמונת הוא לא רק בתסמונת המלאה, אלא גם במה שנקרא פרמוטציה, במספר חזרות בין 55 ו-200, וכאן בתמונה כל מי שאתם רואים, הם כולם כמובן אישרו את התמונות, אבל לכולם יש מוטציה מלאה, גם לאימא לתאומים, גם לתאומים שלה, גם לבת וגם לבן שמיוצגים כאן. אבל אנחנו מנסים לבדוק את הנשאות, משום שיש לא מעט עבודות שכבר מראות שגם הנשאות לתסמונת ה-X השביר היא תסמונת בפני עצמה. היא תסמונת שהיא שונה מה-full mutation, מהתסמונת המלאה, אבל היא עדיין תסמונת. ואנחנו מוצאים שבנשאות לא רק שיש בעיות פוריות שהן ידועות דווקא בכמות של חזרות לא מאוד גבוהה, אלא גם לקויות למידה, ADHD, וגם יש שאלה לגבי אוטיזם בגלל השליחות הרבה של האוטיזם באופן כללי באוכלוסייה הזאת, האם אכן זה קשור גם לנשאות, אבל בהחלט יש סימפטומטולוגיה של פרמוטציה שחלקה היא בכמות חזרות מסוימת וחלקה היא הולכת ומתגברת ככל שכמות החזרות הולכת ועולה. כן, יש, כבר דיברתי קצת על הפגות, אז אני אקצר בדקה שנשארה לי. יש שכיחות יתר של לקויות באופן כללי בפגים, אבל אנחנו מצאנו פי 10 שכיחות בלקויות בספקטרום האוטיזם, עם קשר למידת הפגות, בפגות יותר קיצונית יש יותר אוטיזם, אבל גם בפגות הקלה מצאנו שכיחות יתר ביחס לאוכלוסייה. המסלול ההתפתחותי, כמו שאמרתי, יכול להיות שונה לפי ההבחנה ולפי האתיולוגיה. והדבר האחרון, בחצי דקה שנשארה לי, אני אדבר שאנחנו מתחילים לחפש לא רק את המרקרים בגיל המאוד מוקדם, כי אנחנו רוצים את הזיהוי המוקדם, ולכן אחת העבודות ראינו בשינויים בתגובות בברה, בתגובות השמיעה בתינוקות, שינויים בגודל החדרים בתינוקות ובעוברים שהם עדיין בגדר הנורמה אבל הם טיפה יותר גדולים, בתגובות האמפתיות בגיל הצעיר, כמובן בגנטיקה, ועבודה שהיא ongoing לגבי זיהוי כבר סממנים בתוך הרחם, קצת מתקשר עם מה שמיקי אמר על הנושא של ההיפוספדיה. אנחנו מחפשים השפעות הורמונליות תוך רחמיות. החוקר הראשי הוא פרופסור ברון כהן של העבודה הזאת, ובעבודה הזאת אנחנו מחפשים גם מרקרים התנהגותיים וגם מרקרים פיזיים, ביומרקרים בעוברים שיכולים לרמוז לנו על התפתחות של אוטיזם בעתיד, או להפך על איזשהו רזיליאנס התפתחותי. על הנושא של התגובות לטיפול אני כבר אדלג, שמעתם אותי בהרצאות אחרות על סיימנו את המחקר בתרופה שהיא בעצם שילוב של תרופה לאלצהיימר בשם דונפזיל יחד עם חולין, עם תוצאות שהן תוצאות מבטיחות מבחינת התגובה. והמסר שאני רוצה להעביר מעבר לבאמת תודות להיות כאן ושאוכל להציג את העשייה של המרכז שלנו ולהציע שיתופי פעולה, זה גם המסר שעם כל הסימפטומטולוגיה המשותפת שאנחנו רואים יש הרבה מאוד שונות בין ילדים שונים מהרמה של הגנטיקה ועד הפנוטיפ ועד ההבדלים לאורך החיים, והזיהוי של השונות הזאת, זיהוי של האתיולוגיה ושל ההבדלים במסלולים ההתפתחותיים ובתגובה וטיפול, כמו בעבודות שדיצה הציגה, אני חושבת שיקרבו אותנו עוד יותר לאיזושהי גישה יותר יחידנית, יותר ספציפית לכל ילד עם ההצעה שטיפול מהטיפול הגנטי ועד הטיפולים ההתפתחותיים באינטנסיביות הנדרשת כדי להביא את כל אחד מהם למיצוי של הפוטנציאל שלהם. תודה.